אנחנו ממשיכים את הנושא שדיברנו עליו שבוע שעבר בעניין של צניעות הגברים. מרן כתב לנו שאדם קם בבוקר לפי הרגילות שהייתה בזמנם, שהם היו ישנים כשהם ערומים. מרן כתב שאדם לא יקום מיד, מכיוון שעל ידי זה הוא יגרום שהוא מגלה את בשרו, אלא אדם צריך מתחת לשמיכה ללבוש את הבגד העליון, כך שבשעה שהוא קם הבגד ייפול על בשרו, בצורה כזאת הוא לא מגלה את הבשר. אמרנו שכל הדין הזה של מרן השולחן ערוך זה מידת חסידות בעלמא, אין בזה חובה, כך כותבים גדולי האחרונים, אם זה הבח, אם זה הפרי מגדים, וכך מוכח בכמה וכמה מקומות. למרות שמרן סותם בשולחן ערוך, מרן לא כתב שטוב להיזהר או מן הראוי, אלא מרן כתב את זה בסתם. בדרך כלל מרן שהוא מביא הלכות בשולחן ערוך בסתם, זה חובה גמורה, אבל כאן אומרים מפורש גדולי האחרונים שזה מידת חסידות, זה גם מוכח מהמקור של דברי מרן השולחן ערוך, ולכן אמרנו, אדם שמקיים את הדבר הזה, אשרה ואשרה חלקו, קדוש יאמר לו, אבל מי שקשה לו להיזהר בדבר הזה, כמובן שאם עושה כך לא יענש. אמרנו כל זה גילוי בשר, אבל גילוי הערווה, כאן יש בזה איסור מצד הדין. כך כותב בשו"ת אגרות משה, הוא מביא לזה ראיה מדברי הגמרא בשבת בדף מ"א. אז כל מקום, כל חדר בבית, שזה לא מקום שנועד לגלות בו ערווה, אסור בשום פנים ואופן שם לגלות את ערוותו. אמרנו המקום היחיד שיהיה מותר, יעבדו חמים, זה באמבטיה. שם המקום, אנחנו רגילים שם להתפשט כדי להתקלח, אז זה מקום שנועד לגלות בו ערווה, ובמילא גם אדם שרוצה להחליף שם בגדים, הנה חנמה שהדבר הזה מותר. אמרנו שהגרות משה מחדש, אדם שרוצה להתלבש, עדיף יותר לעשות את זה באמבטיה, מאשר לעשות את זה בשירותים. ולמה? שירותים זה לא מקום שנועד לגלות בו ערווה. בשירותים אנחנו מוגבלים, מותר לגלות רק מה שצריך, לא מעבר. מה שאין כן באמבטיה, שם מותר לגלות גם את ערוותו, לגלות את הכל, ולכן אומר הרב שיחליף בגדים באמבטיה ולא בשירותים. הכל פנים, שער הגוף כמו שאמרנו, זה ממידת חסידות. דיברנו גם על חולצה, אמרנו אדם שהולך עם חולצה עם שרבולים קצרים, זה לא משנה אם זה מתחת למרפק או מעל המרפק, הדין הוא שאין בזה בעיה ממידת צניעות, מותר ללכת כך בלכתחילה. לפי אגרות משה, אפילו מידת חסידות אין כאן, אפילו שהאדם הזה הוא חסידה קדישה, רוצה ללכת עם חולצה עם שרבולים קצרים, אפילו מעל המרפק, כמו שאמרנו, אין בעיה בדבר הזה. מה שכן הוא יהיה מוגבל, אם הוא רוצה לעלות חזן, שם יש לנו דין מיוחד של פוחח. ברגע שהשרבולים מעל המרפק, זה לא כבוד הציבור שאדם יעלה כך להיות חזן, ולכן יצטרך לעטוף את עצמו בתלית, לחסות את המרפקים שלו. או יש היום שרבולים, בבתי כנסת רבים יש שרבולים מיוחדים, שהחזן כשיש לו את השרבולים הקצרים, הוא לובש אותם, ובצורה כזאת יוכל להיות חזן בלכתחילה. אותו דבר, אדם שהוא פוחח, אסור לו לעלות לקרוא בתורה, האם הוא כהן, אסור לו לשא את כפיו בצורה כזאת, אלא שלכהן יש לנו פתרון. היום בזמננו הם מכסים את עצמם עם הטלית, כך שהטלית מכסה להם גם את המרפק, כך שאין עם זה בעיה. אבל אם הכהן הזה הולך עם מכנסיים קצרות, כאן יאסור לו לשא כפיו בשום פנים ואופן. אותו דבר, להעלות אותו לתורה על יד כהן, אסור, הוא צריך לצאת החוצה ונעלי ישראל במקומו. וזה לא רק לגבי כהן, גם לוי, גם ישראל, אם יש לו מכנסיים קצרות, אסור להעלות אותם לתורה. לא רק עלייה לתורה אסור לו לקבל, אלא גם לקרוא בתורה. כל הדברים האלו אסורים מפני כבוד הציבור. יש, מה? אז מה אתה רוצה, להעלות אותו שם חזן? אז שם זה כתוב לגבי אדם שרוצה להתפלל לעמידה, הוא לא לחזן, להתפלל לעמידה עם מכנסיים קצרות, אז בזה כתוב בהלכה שאם זה בני הקיבוצים, מקום שכולם רגילים ללכת כך, אז מותר לעמוד בעמידה כך, כי הם רגילים לעמוד כך גם בפני מלך. אבל לעלות חזן, לא, זה לא כתוב שיהיה מותר. מה?
מה זה אותו חזן? זה לא משנה, זה כבוד הציבור. אני לא ראיתי באחרונים מישהו שכתב שגם לעלות חזן. בקושי התירו לו להתפלל בצורה כזאת, כשהרי הוא עומד לפני מלך. נכון, ומה הוא אמר? שמותר להתפלל. רגע, נכון, מותר להם להתפלל בצורה כזאת עמידה, אבל הוא לא דיבר על לעלות חזן. וגם מה שהוא התיר להם להתפלל עמידה בצורה כזאת, לך אני לא יתיר את זה. למה? כי אתה לא הולך, יפה, אתה לא תעמוד כך לפני מלך, אבל להם, הם רגילים. הם, כשיש להם פגישה עם ראש הממשלה, אז הם באים עם המכנסיים הקצרות, ועם הסנדלים בלי גרביים, אז להם זה מותר לעמוד כך להתפלל, אבל לעלות חזן, זה לא ראיתי מישהו שמתיר את הדבר הזה. עד רבה, אני אשמח אם תראה לי מישהו שיתיר את זה. אה? נשלח, יש רב לבית הכנסת, יש רב למושב, תמיד מומלץ שהוא יהיה החזן. טוב, בקיצור ולעניין, יש חידוש גדול שכותב המשנה ברורה, והוא אומר כך, אדם שפושט את הגרביים שלו בלילה או בבוקר שרוצה ללבוש את הגרביים, אומר המשנה ברורה, צריך לעשות את זה מתחת לשמיכה ממידת חסידות. למה? לפי דעת המשנה ברורה, כפות הרגליים שלנו זה מקומות המכוסים. ולמה? המשנה ברורה, הוא נקט כפי הרגילות שהייתה במקומו. אז אצלם לא היו הולכים בסנדלים בלי גרביים. לא היה מושג כזה. ברוסיה, ברוב ימות השנה היה קר. וגם בקיץ שחם, החום, לא יודע, כנראה שהחום שם לא היה... אולי היה חום גדול, אבל מציאות היא שלא היו רגילים ללכת בצורה כזאת יחפים, ולכן הוא קורא לזה מקומות המכוסים. וממילא, אומר בבוקר בלילה, כשאתה רוצה ללבוש גרביים, צריך לעשות את זה מתחת לשמיכה. מה שמעניין שגם בישות אור לציון בחלק ב', ככה העתיקו בשם חכם בן ציון. אבל גם בהלכה ברורה וגם בלקוט יוסף, הם כותבים הלכה למעשה בזמננו שלא צריך להיזהר בזה, אפילו מידת חסידות אין בזה. והסיבה היא, היום אנשים רגילים ללכת עם נעלי בית בלי גרביים, או סנדלים בלי גרביים. אם כן, כיוון שיש הרבה אנשים שנוהגים כך, גם לאלו שלא נוהגים כך כמונו, זה לא נקרא מקומות המכוסים, או ממילא אין שום עניין לבוא ולהדר בדבר הזה. אתה רוצה להחליף גרביים, הדבר הזה מותר בלכתחילה. אותו דבר גם אתה נכנס לבית בימות החמה, אתה רוצה ללכת ללא גרביים, יחף, מותר בלכתחילה. זה לא נקרא שאדם הולך בגילוי בשר בביתו. כך כותבים הלכה ברורה בלקוט יוסף, כל זה דלוק האור לציון. באור לציון בחלק ב' כתבו בשם חכם בן ציון, שהוא סבר שגם בבית אדם לא ילך יחף. הוא הלך כמו המשנה ברורה, שזה נקרא מחומות המחוסים, ואם כן, מן הראוי לא לגלות בשר אפילו בבית, אבל כמו שאמרנו, בזמננו, כיוון שהמציאות היא שהרבה אנשים הולכים כך, אין בדבר הזה שום בעיה. זה המצווה שלו, זה לא קשור. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. שאלת כהן בבית המקדש. לא, בלי גרביים? זה משהו אחר. שאלתי את החושב על שואל על בית המקדש. בית המקדש זה המצווה שלהם. יפה, שם זה המצווה שלא יהיה חציצה בין הבשר לבין הזה. מה? לעלות לדוכן בלי גרביים? זה... נו, ומה אמר? נו? זאת אומרת, זה לא בשופי. יש עם זה בעיה. אמרנו, אם מכנסיים קצרות לא יעלה. אז למה יחף יעלה? ללכת יחף, היום אין דרך ללכת יחפים. הדרך ללכת עם סנדלים או נעלי בית בלי גרביים. אבל ללכת יחף, זה אין דרך. אז זה הרמה כותב שאדם לא ילך יחף. אז מסתבר, גם נשיאות כפיים, זה בעיה. טוב. עכשיו כך, יש קושייה של המגן אברהם, והוא שואל כך. אמרנו שמרן השולחן ערוך הזהיר שאדם לא יגלה את בשרו. יש לנו גמרא בשבת בדף מ"א. הגמרא שם אומרת שבזמנם הם היו רגילים לרחוץ בנהר הרומים. היום בזמננו, כשאתה הולך לים או לנהר, לובשים בגד ים. בזמנם היו רוחצים הרומים. למה?
לא היה אמבטיה. בן אדם שיש לו כסף, אז הולך לחמם להתקלח. אבל מי שאין לו כסף, הולך לנהר. זה היה רגילות. בים, בנהר, נכון. אז אומר המגן אברהם, לכאורה תשאל איך מותר. הלא למדנו, אסור, גילוי בשר. אסור, אפילו בבית, אפילו בחדרי חדרים שאין אף אחד לא רואה אותו, הקדוש ברוך הוא מלוא כל הארץ כבודו. אז מה קרה פתאום בנהר, שם הקדוש ברוך הוא לא נמצא? תרץ המגן אברהם פשוט, אומר לא. שם זה מקום שהוא נועד לכך. זאת אומרת, כיוון שאין לי ברירה, מה אתה רוצה, שאני אתקלח עם בגדים? אין מציאות כזאת. הכיוון שאין מציאות כזאת, במקום הזה, כיוון שזה מקום שהוא מיועד לכך, מותר לרחוץ שם בצורה כזאת, אין בדבר הזה שום בעיה. מרן דיבר, כשאתה בבית, כשאתה קם בבוקר, אז אתה יכול להתלבש מתחת לסמיכה לפני שאתה קם, חגמנה, אתה יכול להימנע, אבל מקום שאי אפשר להימנע, מותר לגלות בשר ולגלות ערווה. מכאן למדים האחרונים, הוא הדין לגבי בית המרחץ, או המקווה של זמננו, או אמבטיה, איך מותר לך שם לעמוד ערום, זו התשובה, מכיוון שכשאין ברירה והמקום הזה מיוחד לכך, הדבר הזה מותר. רק מה? כותב הפרי מגדים, מביא אותו להלכה משנה ברורה, שלא יתפשט במרחק, יש אדם קילומטר, רואה את המים, הוא כבר מתפשט. הוא אומר לו, צריך להתנהג בצניעות, גם במקום הזה שיתירו לך ללכת ערום, אבל במניין, במידה, הוא הולך ממש סמוך לשפת הנהר, שם פושט את הבגדים שלו ורוחץ בצניעות. אלא מה? כותבים האחרונים. היום בזמננו, כיוון שהמציאות השתנתה, היום אף אחד בעולם לא הולך לים ורוחץ שם בצורה כזאת, גם בנהרות לו, ולכן היום אסור לרחוץ בצורה כזאת לא בים ולא בנהר. אלא מה? יש אדם שרוצה לעשות טבילת מצווה. ידוע, טבילה בים מעלתה גדולה פי כמה מטבילה במקווה. בפרט מקוואות שלנו, שחלקם זה בכלל מים שאובים. טבילת עזרה, מרן כותב בסימן פחת, שמועיל אפילו מים שאובים. אז הוא עכשיו רוצה לטבול בים. טבילה בים, אין לך דבר יותר טוב מזה. אלא מה? יש בעיה. סבא בזמנו פסק שאסור לטבול בים. זה סכנת נפשות. וקרו כבר מקרים שאנשים שהלכו לטבול ולא חזרו. אבל אם יש לך חוף מוכרז, יש שם שובר גלים, יש שם מציל, אתה הולך עכשיו לשחות שם בים, אז על הדרך אתה עושה לעשות טבילה, מצוין. אלא מה? איך יעשה את הדבר הזה? אם יש לו בגד ים, מניילון, והגומי צמוד לבשר שלו, אז לכאורה יש פה בעיה של חציצה, אז הוא צריך להיכנס למים, וברגע שהגוף שלו מתחסה במים, אז יוכל להרפות את הבגד ים שלו או להוריד, ויתבול בצורה כזאת. אם יש לו בגד ים מבד, והגומי רופף, אז בחיי גוונה אין חציצה. המשנה אומרת שאישה תובלת ומערמת בבגדיה. אפילו שנדע שזה טבילה דאורייתא, אם יש לה בגדים רחבים, מותר לה לתבול בצורה כזאת. אם כן, גם כשהבגד ים רופף, והוא לא צמוד לבשר, זה ודאי שאין בזה בעיה של חציצה. אבל לדעת בדיוק מה זה רופף ומה זה צמוד, זה כבר אין לנו שיעור מסוים שנוכל להגיד. ולכן תמיד כדאי שהבגד ים יהיה רופף, אז אתה פותח אותו, תובל בצורה כזאת, הנה חנמה שזה יהיה מותר, אבל כמו שאמרנו, להתפשט על שפת הים ולהיכנס, בזמננו הדבר הזה אסור מצד הדין. יש עניין נוסף, זה על אישה, על אישה, אמרתי פה על גברים, טבילת העזרה כבודו מחמיר עלינו בחציצה. טוב, יש עוד עניין שמובא בגמרא שמה, לגבי אדם שיורד לנער, אמרנו בזמנם, היו רוחצים ערומים. אז אומרת הגמרא, אם עכשיו הוא רוצה לנהוג מנהג צניעות בעצמו, והוא רוצה לחסות את ערוותו. אומרת הגמרא, כשהוא יורד לנער, עכשיו במים אין אף אחד, אסור לו לחסות את ערוותו. למה? פה אין עניין של צניעות, שהרי אף אדם לא רואה אותך. למה אתה מחסה את הערווה שלך? זה הוא מראה בעצמו שהוא מתבייש בבריתו של אברהם אבינו, ולכן אסור לחסות את ערוותו בשום פנים ואופן. אבל בעלייתו מהנהר,
כשפניו כלפי העם, שם בשפת הנהר יש אנשים, מותר לו לחסות את ערוותו ובלבד שלא ייגע. כאן יש מידת צניעות. למרות שאין חובה בדבר הזה, שהרי המקום הזה מיועד לכך. אמרנו, במקום הזה כמה שרגילות ללכת הערומים, ואי אפשר שלא ללכת כך, מותר ללכת. אבל, אומרת הגמרא, מי שרוצה לנהוג מידת צניעות בעצמו, אז בעלייתו מהנהר, הדבר הזה מותר. כשיש אנשים בתוך המים, והוא רוצה גם כשיורד למים לחסות את ערוותו, אז כותבים לנו הארוך ופסקרי, אז שהנה חנמה, גם בחי גוונה, תהיה מידת חסידות לחסות. היום בזמננו, במקוואות, אנחנו רואים שרוב ככל העולם לא מקפידים בעניין הזה לחסות. והסיבה היא כך, רש"י כותב שם שזה לא חובה בדבר. רש"י כותב, כשאדם עולה מהנהר, מותר לחסות. רש"י לא כותב שזה חובה. כך גם הלשון של רבנו חננאל במקום, של הנימוקי יוסף, כך גם משמע מעריף הראש והרמב״ם שהם השמיטו את הדין הזה, משמע שכל זה מידת חסידות באלמה, ואין בזה חובה מצד הדין. כך גם משמע מלשון המגן אברהם והמשנה ברורה, לכן היום רוב העולם לא רגילים להקפיד בזה, מכיוון שאין בזה חובה, אבל אין לכן מידת חסידות יש כאן. כך גם כותב השל"ה הקדוש, שגם בבית המרחץ צריך לנהוג כך, וכך גם כותב הליקוטי מאריח, שמנהג אנשי מעשה להקפיד בזה, ובלבד שלא יגר בערוותו. אז אם כן, יש עניין לנהוג כך. ולכן תשימו לב, חלק מהחסידים, הם לוקחים איתם את המגבת, מכסים את הגוף שלהם, עד ממש סמוך לבור של הטבילה, ועד שמה הם יורדים. למה כל זה? מפני דברי הגמרא הזאת. אבל כשהוא פעם אמרנו שכל זה מנהג חסידות באלמה, מצד הדין, אין חובה בדבר. אנחנו ממשיכים הלאה. סעיף ג' כותב מרן ידקדק בחלוקו ללובשו כדרכו שלא יהפוך הפנימי לחוץ. מרן כאן הביא לנו להלכה את דברי הגמרא בשבת בדף קוף י' ד'. הגמרא שאומר שתלמיד חכם צריך להיזהר שלא ללבוש בגד הפוך. דיינו שהתפרים שלו הפנימיים ייראו לצד חוץ. והסיבה לזה כדי שאותו התלמיד חכם לא ימאיס את עצמו על הבריות. תלמיד חכם שממאיס את עצמו על הבריות אומרת הגמרא חייב מיטה. למה אומר רש"י? כי הבריות אומרים אוי להם ללומדי התורה שהם מאוסים ומגונים, נמצא זה מסני את התורה. ועליו נאמר במשלי כל מסנאי אהבו מוות, אל תקרא מסנאי אלא מסניאי. זה דברי הגמרא. באים הטור ומרן השולחן ערוך אומרים תדע לך, זה לא נאמר רק לגבי תלמידי חכמים, זה נאמר גם לכל אדם, בפרט בעלי בתים שיושבים ולומדים תורה, הם נושאים איתם את השם של התורה, ולכן צריך להיזהר בעניין הזה שלא ללבוש בגדים הפוכים. התז כותב, תלמיד חכם, הזכוכית מגדלת עליו מסתכלים יותר. אז לכן הגמרא מדגישה תלמיד חכם. והנה לכן אמה שכל אדם צריך לכבד את עצמו ללכת עם מלבושים נעים ולא יתלבש בצורה כזו בזויה. מה זה? סיגופים? אני לא מכיר סיגוף ללכת עם חולצה הפוכה. אתה מכיר? אה? אני דיברתי על חולצה הפוכה. ולא דיברתי על צדיקים גדולים שעושים סיגופים, שמפורסמים בחסידות וכולם יודעים שהם נוהגים את זה משום פרישות, סיפור אחר. אבל אני מדבר איתך עכשיו על סתם אדם, זה ודאי שלא לא שייך. התז כותב שיש הבדל בין תלמיד חכם לבין אדם רגיל. אומר, תלמיד חכם, הקפידו בו ביותר, נפקה מינה בדיעבד. שכח, לבש את החולצה, הגיע כך לבית הכנסת, פתאום הוא שם לב, אומר, תלך, תפשור, תהפוך את החולצה ותחזור. אבל אדם רגיל לא הקפידו בו עד כדי כך. זה דעת התז, מביא אותו להלכה, משנה ברורה. אבל למעשה, דעת הגאון רבי יהודה איש, הוא דוחה את הדברים של התז, הוא מוכיח שאין הבדל בין שאר אדם לבין תלמיד חכם. גם שאר כל אדם, ברגע שמצא את עצמו עם בגד הפוך, חייב מיד לפשוט אותו ולהופכו. ולכן מן הראוי שכל אדם ואדם שקרה לו דבר כזה, שמיד יהפוך את בגדו. אתה שאלת לגבי לבנים. זה מצוי הרבה שאת הלבנים, אדם לובש אותם הפוך. חולצה לא שייך ללבוש אותה הפוך. אתה מיד שם לב. בלבנים, אין הבדל באיזה צד אתה לובש אותם, אז מצוי שאדם לובש את זה, שזה הפוך. יש לנו בפרישה, הוא מוכיח מדברי הגמרא, שגם בגדים תחתוניים הלבנים,
גם בזה, אם לבש אותו הפוך, צריך להפוך אותו. זאת אומרת, לכתחילה, הכל פנים, צריך להיזהר לא ללבוש הפוך. והוא מדייק את זה מדברי הגמרא, שאומרת, לא ילבש חלוקו הפוך. מה זה חלוק? בזמנם חלוק זה היה בגד הפנימי. היה להם שתי בגדים. היה את הג'לביה למעלה, מתחת לזה היה חלוק פנימי, שזה היה בגד הזהה. ועל זה אומרת הגמרא, לא ילבש חלוקו הפוך, כל שכן את הבגד החיצוני. למה? צריך לומר שבזמנם הבגד הפנימי היה נראה בחוץ. או שלפעמים היה נפתח הקטונת העליונה, או יכול להיות דרך השרבולים או למטה, זה היה נראה, אם היית לובש את זה הפוך. אז יכול להיות שבזמננו הלבנים לא נראים, אז אולי אין עם זה בעיה, אבל מכיוון שלא מצאתי מישהו באחרונים שכתב את הדבר הזה, אני לא יכול להגיד כזה דבר מסברה. ולכן מן הראוי, כמו שאמרנו, שגם בלבנים אדם לא ילבש אותם הפוך. יש אמרה שמסתובבת בעולם, אנשים אומרים, מי שלובש בגד הפוך, קשה לשכחה. מה המקור לזה? אני מצאתי לזה מקור, אבל זה מקור קלוש מאוד. יש בספר אשל אברהם מבוצ'אץ'. הוא כותב, אומרים העולם שמי שלובש בגד הפוך, קשה לשכחה. אומרים העולם, זה המקור, העולם. ואומר, אולי יתם לזה, לפי מה שכתב רבנו הארי. הארי כותב, ידוע שהחיצונים כל הזמן מנסים להידבק בבן אדם. בפרט אדם שלומד תורה, אז החיצונים מתגרים בו ביותר. הם כל הניקה שלהם זה מהקדושה, אז הם מחפשים להידבק בבן אדם. מה שמבריח אותם, זה לכל בגד יש אור מקיף. כשאתה לובש את הבגדים בבוקר, הם בורחים מהאור המקיף. כך כותב רבנו הארי. עכשיו, ברגע, אומר הרב, לפי זה, ברגע שלבשת את הבגד הפוך, אין אור מקיף. אם כן, החיצונים נשארים שם, וכשיש חיצונים, יש שכחה. כל השכחה באה מהחיצונים. כך הוא כותב, שזה הטעם למה שאומרים העולם. אני לא יודע, זה נקרא מקור? בסדר. לא נכון. נראה את זה בהמשך שזה לא נכון. לא, רק בלבישה, לא בפשיטה. בסדר? אני יודע, אני יודע, זה אותו דין, שנייה, זה אותו עניין, ואנחנו נראה את זה בהמשך באריכות. הכל פנים, שנייה, לאט לאט, אתם רוצים לבלוע את כל העולם בבת אחת, רגע. הכל פנים, אשריכם. הכל פנים, אז זה המקור לכל העניין הזה, כך ש... לא יודע, זה מקור. הכל פנים, יש משנה ברורה. הוא כותב כך, אדם שלבש בגד הפוך והוא רוצה להתפלל, כאן, אליבא דכולי עלמא, הוא חייב להפוך אותו. מקודם אמרנו, לגבי אדם רגיל יש מחלוקת. התז כתב ששאר כל אדם לא יקפידו, בוא ישאיר את זה כך. אומר, אבל לתפילה, חייב להפוך אותו. למה? כאן יש עניין של עיקון לקראתי לכל אחד ישראל. אדם חייב לעמוד לתפילה כשהוא לבוש יפה. לפני מלך אולי היה עומד להתפלל בצורה כזאת. כל שכן, לפני מלך מלכי המלכים. ולכן, כאן, אליבא דכולי עלמא, חייב להפוך אותו. בעניין המלבושים יש עוד הנהגה יפה שכותב אותה מגן אברהם בשם רבנו הארי בשער הכוונות, והוא אומר כך, אדם שמתלבש בבוקר, אז יש אנשים, הוא לוקח את החולצה וישר הופך את ה... הוא תופס את זה בשתי ידיים והופך את זה לצד הגב, מכניס יד ימין יד שמאל. אומר רבנו הארי לא להתלבש בצורה כזאת, אלא יתפוס את כל הבגד בצד ימין. לאחר מכן מאחורי הגב שלו יתפוס את השרבול של צד שמאל. מה נמצא? יד ימין תופס שרבול ימין, ויד שמאל תופס את יד שמאל, ואז לובש שרבול ימין, שרבול שמאל. מה הוא עשה כאן? ברגע שכל הבגד היה בצד ימין, והוא מסר מצד ימין לצד שמאל, נמצא שהימין השפיע על השמאל. הרי צד ימין, התורה נתנה לזה חשיבות. לפי הקבלה, החשיבות של צד ימין זה חסד, עם השמאל זה גבורה. אתה משפיע, מגביר את החסד על הגבורה בצורה כזאת, שאתה מוסר מימין לשמאל, כמו לגבי הספל של נטילת ידיים ועוד הרבה דברים. אומר גם לגבי מלבוש בבוקר, כדאי מי שיכול להיזהר, להתלבש בצורה כזאת, להרגיל את עצמו בעניין הזה, תבוא עליו ברכה. מה? אני יודע שהוא כותב את זה. בסדר. יפה. הוא שאל, הוא טען שיש שכחה. אני אמרתי לו שלא.
בסדר. הלאה. אמת ויציב. נכון. הכל נראה בהמשך. אתם מקדימים לי את ההמשך. טוב. יש עוד בעניין של המלבושים. כיוון שמרן דיבר כאן על עניין של מלבושים, אז האחרונים הכניסו כאן כמה וכמה דברים שקשורים גם לנושא המלבושים. יש בגמרא בשבת, בדף קוף י' ד'. אומרת הגמרא, אמר בחייה ברבה, אמר ביוחנן, גנאי הוא לתלמיד חכם שיצא במנעלים שיש להם טלאי על גבי טלאי. בזמנם כשהיה נקרא הנעל, הולכים לסנדלר ועושים טלאי. מה זה בזמנם? אתם בטח המבוגרים, אצלכם זה היה. כן, שהילד גודל, אז גוזרים את הנעל מקדימה וממשיכים ללכת עם זה. אז אומר תלמיד חכם, טלאי אחד זה לא, זה בסדר. זה הרבה אנשים הולכים ככה, אבל טלאי על טלאי זה כבר יותר מדי. זה רק העניים המבוזים הולכים כך, וזה לא כבוד לתלמיד חכם ללכת בצורה כזאת. ולכן, אומרת הגמרא, שלא ילך בצורה כזאת. עכשיו אני שואל אתכם שאלה. רגע, שנייה היום, אני פעם. אני שואל אותך שאלה, מסכן, התלמיד חכם הזה, אני מרוד, אין לו שקל אחד. מסכן, נקרא לו, עכשיו יש לו נעל עם טלאי, נקרא לו, הוא רוצה, בקושי יש לו כסף ללכת לסנדלר, לעשות עוד טלאי. אתה רוצה עכשיו חייב מיטה? מה יעשה הבן אדם הזה מסכן? ללכת בלי נעליים אסור. נכון? בגמרא כתוב, אדם לא ילך יחף. ללכת עם טלאי על טלאי, אתה אומר לו אסור. לקנות נעליים, אין לו כסף, מה יעשה? מה התשובה? מה? שתי זוגות גרביים? פתרונות של העשירים זה. מה היה לו לקנות גרביים? מה היה קונה בזה נעליים? אה? אז מותר. יפה, זו התשובה הפשוטה. אם אין לו, ודאי שמותר. אנוס רחמנה פטרי, אפילו ביסורי דורית, אתה אומר אנוס רחמנה פטרי, קושקים בדבר הזה. פה מדובר אדם שיש לו. אלא מה יש לו מעט מסכן. אז הוא חוסך את הכסף המעט שיש לו לדברים הנצרכים. אמרו חז"ל, זה דברים הנצרכים, תקנה נעליים חדשות, ולא תלך עם נעליים שיש להם טלאי על גבי טלאי. טוב, עוד אומרת הגמרא, תמיד חכם, יישר כוח. זה גמרא ידועה. אמר בחייה ברבה, אמר ביוחנן, כל תלמיד חכם שנמצא רבב על בגדו, חייב מיטה. אומר רש"י, רבב זה שומן וחלב. שנאמר, כל מסנאי אהבו מוות, אל תקרא מסנאי אלא מסניאי, כמו שקראנו מקודם את הלשון של רש"י, שממיסים את עצמם בעיני הבריות, שהבריות אומרים להם, אוי להם ללומדי התורה שהם מעושים ומגונים, ונמצא זה מסני את התורה. ולכן, פוסק לנו רבנו הרמב״ם בהלכות דעות, ואומר כך, מלבוש תלמיד חכם, מלבוש נאה ונקי, ואסור לו שימצא בבגדו קטם או שמנונית וכיוצא בה. זה, ברגע שיש לו קטם, אתה יכול לראות לפי זה מה אכל בארוחת צהריים, זה ודאי שזה לא דבר מכובד, מה זה כמו עשיו בשעתו. אבל אומר הרמב״ם מצד שני, לא ילבש בגדי מלכים שהכל מסתכלים בהם. כן, לנקר עיניים, ללכת בכל מיני בלבושים, זה ודאי שלא. וגם מצד שני, לא ילבש מלבושים של עניים שהוא מבזה את לובשיו, כמו הדוגמאות שהבאנו מקודם, אלא צריך ללכת עם בגדים בינוניים, נעים. אבל כותבים האחרונים, נכון שהרמב״ם כותב את זה על תמיד חכם, אבל הוא הדין לכל אדם. זה גם כן, ההנהגות האלה נכונות לכל אדם, אבל תלמידי חכמים הקפידו בהם ביותר מפני חילול השם, מכיוון שעיני הבריות עליהם, כמו שאנחנו רואים היום, מה שקורה לצערנו הרב בתקשורת. יש לנו גמרא בנדרים, בדף פא', גמרא שאומרת, אדם שלובש בגד מתונף, לא תמיד חכם, סתם אדם, לובש בגד מלוכלך, ואומר רש"י, בגד שהוא שחור הרבה, אומר לך, אני עובד כל היום במוסך, אז הוא בא גם כן לתפילת ערבית, שיעור תורה, הולך ככה כל היום, אומרת הגמרא, זה מביא לידי שיגעון, בסוף יהיה משוגע. הלאה, עוד אומר המדרש, שלושה דברים מביאים את האדם לידי דאגה. גידול שיער, גידול ציפורניים ובגדים קרועים. היום זה כבר המודה, ללכת עם מכנסיים קרועים, זה עולה פי שלוש מבגדים רגילים. עכשיו אתה מבין למה פתאום הם מתחילים לסבול מכל מיני בעיות נפשיות. זה אומר המדרש, זה מביא את האדם לידי דאגה. בקבלה יש לזה הסבר לכל הדברים האלו. גידול שיער וגידול ציפורניים זה דינים.
ברגע שאדם מגדל אותם מרבה, מגביר עליו את כוחות הדין, ואז המזיקים יכולים לעשות בו כתוב בעיניהם השם מרחם. אותו דבר גם בגדים קרועים. כל בגד שהוא שלם, לחיצונים אין אחיזה בו, אבל בגד קרוע או כלי שהוא שבור, יש לחיצונים אחיזה באותו הדבר. ברגע שהחיצונים מגיעים, שם כבר נהיה חגיגות, ולכן זה מה שקורה. טוב. מה? לא יודע. מה אמר? אבל יבש לא, למה? מה ההבדל? הרי תלמיד חכם שהולך כך ברחוב. כן? זה חידוש. אשמח לראות אם... לא יודע, הוא היה שם לב מה שהוא הולך? הוא הראש שלו היה בלימוד. מלוכלכים? נעליים הפוכות, ככה, מקומצות בחוץ, כאילו... מרושלים? מה ההבדל? אני שואל אותך עכשיו. הלו, אתה אמור שמסנית את התורה. יראה אותך אדם ברחוב, יגיד, הרי זה אלה לומדים תורה, תראה איך הולך מלוכלך. מה ההבדל אם זה יבש או הולך? לא יודע, אולי להם זה לא היה חילול השם, אבל בגמרא כתוב, לא יודע. טוב, אני אשמח אם כבודו יראה לי את המקור, עד רבה. טוב, אמרנו שהאחרונים כאן הביאו כמה וכמה דברים שקשורים לענייני המלבושים. חלק מהעניינים הם גם ענייני זיכרון ושכחה. יש דברים שאם האדם עושה אותם, גורם לעצמו בר מינן שכחה. רק מה, לפני שנאמר כמה וכמה דברים, אנחנו צריכים להקדים לזה הקדמה קצרה. יש אדם יבוא ויגיד לך, תשמע, חז"ל הזהירו אותנו לא לאכול הרבה זיתים. מרבה בזיתים גורם לעצמו שכחה. אז זה סוג מסוים של זיתים וכו', לא ניכנס עכשיו לכל הפרטים. אבל הוא עכשיו אוהב לאכול זיתים. זה טעים. אז שאלה עכשיו, זה עובר על איסור או לא? הוא גורם לעצמו שכחה. אומר לך, מה אני אעשה? זה טעים. זה איסור? בסדר, הוא עכשיו זה לא פסוק ולא כוונות. מה? אסור? איפה כתוב שאסור לשכוח את התורה? יפה. יש בזה מחלוקת גדולה בפוסקים, ולהלכה ולמעשה קיים עלן שאין בזה איסור. דעת הגאון רבי אליעזר פאפו, בעל החסד לאלפים, יש לו ספר אורות אלים. שם הוא כותב, אדם שאוכל דברים שמשכחים וכיוצא בזה, עליו יש את הדין של המשנה באבות פרק ג', כל השוכח דבר אחד ממשנתו על ידי שיושב ומסר דברי תורה מליבו, מעלה עליו הכתוב כאילו מתחייב בנפשו, שנאמר, הקישר אומר לך ושמו נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך, וכך הוא פוסק בספרו חסד לאלפים, כך גם דעת עוד כמה מאחרונים, זה שוב דברי מלכיאל, רבי יוסף פלאג'י בתשובה בספר רוח חיים, שוב תראו את התשובה, כך גם הייתה דעתו של החזון איש הובא בתשובות והנהגות. אבל יביע אומר חלק ב' ביורד הסימן ח', שם סבא מוכיח מדברי ספר חסידים שאין שום איסור בדבר הזה. אומר, כל מה שהמשנה באבות אומרת, שמסיר דברי תורה מתחייב בנפשו, מדובר באדם שעושה את זה במזיז. זאת אומרת, במקום לשבת ללמוד תורה, הוא יושב בבית רגל על רגל ורואה טלוויזיה. מסיר דברי תורה מליבו, על ידי זה שאדם מסיח דעתו מהתורה, הוא שוכח את התורה. אז פה, כיוון שעושה את זה בידיים, זה האיסור. אבל עכשיו הבן אדם הזה, ארוחת בוקר, אוכל זיתים, טעים לו. זה לא שהוא עושה את זה בשביל לשכוח את התורה. בחי גוונה, אין שום איסור בדבר הזה. כל מה שבאו חז"ל והזהירו את האדם, זה משום זהירות בעלמה. איך אומרים? אתה יושב פה בבורחוב, יושב 3-4-5 שעות, שומע שיעורי תורה, הולך הביתה, אוכל זיתים, שוכח את הכל, אז שמעת על הבת על השיעור. לא חבל, השקעת כבר כל כך הרבה זמן, עמלת בתורה, הוא עייף, נרדם באמצע, קם. אז זה, עזרה, הזהירו אותך מולך, כדאי שתיזהר, אבל איסור בדבר הזה אין. כך גם דעתו, שנייה, כך גם דעתו של הגאון רבי שלמה זלמן נוירבך בהליכות שלמה, גם רב חיים קניבסקי, יש לו ספר, שיח השדה, יש שם חמישה קונטרסים, קונטרס אחרון זה ספר הזיכרון.
על ענייני זיכרון נשכחה, גם הוא כותר, מוכיח שם מהספר חסידים הזה, שאין בזה איסור, וזה מה שאנחנו קיים עלן למעשה. אבל מה? צריך לדעת, כל ההזהרה שהזהירו חז"ל בענייני זיכרון ושכחה, זה דווקא לנו הגברים. אנחנו חייבים ללמוד תורה. אומרים אלא, צריך להיזהר, לא לשכוח את התורה. אבל נשים, כיוון שאינם חיובות בלימוד תורה, הן לא מוזרות בכל העניינים האלו, יכולים לאכול ולשתות ולעשות את כל הדברים שגורמים שכחה. איך אמר לי אחד? מקסימום, ישכחו את הקוד הסודי של הישראכרט, עוד יותר טוב. הכל פנים, זה לגבי נשים. אבל כותבים האחרונים, נשים מעוברות, אם היא מעוברת בבן זכר, זה צריך להיזהר, מכיוון שברגע שהיא אוכלת או עושה דברים שגורמים שכחה, זה מוליד טבע בוולד שהוא יהיה שכחן. אותו דבר עם מניקה בן זכר, צריכה להיזהר בעניין הזה. מחלוקת, האם בזיתים שמתי שמן זית, זה מציל מפני שכחה או לא? יש בספר הזיכרון של רב חיים קניאבסקי. הוא מביא את הדעה הזאת בשם חכם אחד, הוא לא כותב מזה. שחכם אחד רצה לומר, הרי הזיתים משכחים. ושמן, הגמרא אומרת שזה מחזיר את הלימוד. אז אומר, תשים שמן בזיתים, מה ששכחתי בגלל הזיתים, השמן יחזיר אותו בחזרה. אבא משכח, הבן מחזיר. פתרון יפה. אומר רב חיים, זה לא פתרון יפה, למה? מי אמר לך שאותו כמות ששכחת, השמן יחזיר? יכול להיות שהזית ישכח ממך שלוש דפי גמרא, והשמן יחזיר דף אחד. אתה בטוח שזה מחזיר בדיוק את מה שזה משכח? זה לא עובד ככה. אומר הרב, אדם שמטבעו הוא שכחן, אז אם הוא אוכל זיתים ועושה דברים שגורם לו שכחה, אז אצלו השכחה היא בר מינן. זה עושה לו שמות, והשמן מחזיר רק מעט, אז מה יצא שכרו בהפסדו? מי אמר שזה מועיל? לכן, בזיתים, מה שאבא בזמנו אמר, בשם רבנו אהרן, כן, שלוש שמות הקודש, כל, אלוקים, מצפץ. אתה מכוון את זה בשעה שאתה אוכל את הזיתים, ואז אומר רבנו אהרן, זה הופך את זה לסגולה לזיכרון. עד רבה. אז זה, הליבה דכולה על מה מועיל, תעשה את זה וגמר את הסיפור. טוב, עכשיו כך, לגבי ילדים קטנים, רב חיים קניאבסקי כותב שגם בילד קטן צריך להקפיד בו בכל ענייני זיכרון ושכחה. למרות שהילד הזה עדיין לא למד תורה, ואין לו מה לשכוח, אפילו א' ב' הוא לא יודע, אפילו אחרי, אמרנו, זה דברים שבטבע זה מוליד בהם טבע של שכחנים, ולכן גם לגבם צריך להיזהר בעניין הזה. אז אמרנו שהאחרונים מביאים כמה וכמה דברים שגורמים שכחה, אז עומדת הגמרא באוריות. אדם שמליח כליו מרעשותיו משכח את הלימוד, אומר רש"י, דיינו מלבושיו, הוא לוקח את הבגדים שלו, מקפל אותם, ומשתמש בהם בתור כרית. לא כתוב שיושן. כתוב, המניח כליו תחת מרעשותיו משכח את הלימוד. לא כתוב בשום מקום שזה ישן. הוא רוצה לנוח צהריים, הוא לא נרדם. הוא שוכב. גם זה, לכאורה, גורם לשכחה. אבל אומר המשנה ברורה, כל זה שאין דבר מפסיק בין הראש שלו לבין הבגדים. ברגע שיש דבר המפסיק אין בעיה, אומר נתיבי העם, אם אתה שם בגדים מתחת לקרית או מסביב לקרית, אין עם בזה שום בעיה. הוא מוכיח את זה מדברי הגמרא במסכת תמיד. לא ראיה כל כך חזקה, אבל זה הראיה שלו. אומר הרב כך, המשנה שם אומרת שהכהנים, היה שלושה משמרות של כהנים שהיו שומרים על בית המקדש, לפני הכבוד, והם היו ישנים בבית המקדש. אבל בבית המקדש לא היה כבוד להכניס שם מיטה, זה לא פנימיה. אז מה היו ישנים? על גבי קר וכסת, מזרון וקרית. בגדי הכהונה בשעת השינה היו חייבים לפשוט אותם כי היה בהם כליים, בשעת עבודה זה דוחה, לא בשעת עבודה לא. אז לפי הוומנס בגמרא שם הם היו מקפלים את זה וישנים על זה. השואל איך, הלא אמרנו, זה גורם משכחה. אלא ודאי, אומר המגן גיבורים, צריך לומר שהיה משהו חוצץ. היה מתחת לקרית אם היו שמים את זה. יש ראש שכותב שם מפורש, שהיה להם קר וכסת. קר וכסת פירושו קרית. קרית וסמיכה או מזרון. אז זאת אומרת שהם כן היו ישנים על קרית, ואת בגדי הכהונה היו שמים מתחת לקרית, ולכן בחיי גוונה אין בעיה של שכחה. אמרנו שבצבא זה בעיה, בצבא
יפה, מקפלים שם את המעיל וישנים על זה בטור קרית. יפה, זה בעיה של שכחה, נכון? בצבא יש עוד... הלוואי שזה היה בעיה היחידה. טוב, בקיצור ולעניין, אמרנו שהראיה הזאת היא לא ראיה חזקה. והסיבה היא, יש רבי חיים פלאג'י בספר עיני כל חי, הוא כותב לדחות את הראיה הזאת, שבגדי הקודש אין מהם שום הוכחה. יכול להיות שהם היו ישנים על הבגדים ממש, כי בגדי הקודש מהקדושה שלהם, הם לא היו גורמים שכחה. או שבבית המקדש לא היה אחיזה לחיצונים, וממילא לא היה מה שגורם שכחה. כך אפשר לדחות את הראיה. טוב, הכל פנים, האחרונים כן העתיקו אותו להלכה, גם משנה ברורה, גם שאר האחרונים. ולכן למעשה, כשיש דבר חוצץ בין הבגדים לבין הדבר הזה, לבין הראש שלו, אין עם זה שום בעיה. יש נידון לגבי כלים. והמסקנה היא שכלים לא גורמים שכחה. רש"י כותב, מניח כליו, בגדיו, משמע שאר כלים לא גורמים שכחה. ולכן, אדם שרוצה לקחת מגבת, קפל אותה ולשון עליה בתור קרית, מותר. זה לא בגד, זה כלי. אבל מה, יש חידוש בלקט יושר. לקט יושר, תלמיד תרומת הדשן. הוא מספר על רבו, שכשהיה הולך איתו בדרכים, היו ישנים בכל מיני פונדקאות של הדרכים, הוא ראה שרבו מקפיד לא לישון על החגורה שלו ועל הכיס שלו. למרות שחגורה וארנק, כיס, זה כלים, זה לא בגדים. אומר, כיוון שהחגורה זה חלק מהמלבושים, זה מה שתופס לו את הבגד, וגם הכיס זה קשור לבגד שלו, אז אומר, הוא דן את זה כחלק מהבגדים, והיה נזהר לא לשים את זה מתחת לראשו, היה שם את זה מעל למראה שותה. כך הוא מחדש. השאלה עכשיו בזמננו, בן אדם יש לו ארנק מלא דולרים. הוא רוצה לישון על הארנק, שלא יבואו גנבים. כן, מותר או אסור? לא, מתחת לכרית. אז זה קייס מומחה, יכול להוציא את זה בלי שתשים לב. הוא רוצה על זה לישון. מה תגיד? אסור? תגיד עליו קדיש מראש. אה? אז מה כתוב שתרומת הדשן היה נזהר בכיס שלו? מה זה הכיס? כיס של המעות. כתוב שהיה נזהר לא לשים את זה מרעשותיו. מה ההבדל בין זה לבין ארנק? יפה. הלאה, נו. מה ההבדל? זה בד, זה אור, זה ההבדל? מה? ואם אני יש לי ארנק מבד? זה היה על החגורה שלו. אה? אז זה הכל ברוך. בארנק אין בעיה. שם הכיס שלהם היה לו רצועות שזה היה קשור לבגד. זה כמו החגורה שאתה שם קשור לבגד. הם היו קושרים את הכיס שלהם לבגד עם חוטים. אבל היום בזמננו הארנק לא קשור לבגד, אתה שם אותו בכיס. לכן בזמננו זה כלים, יהיה מותר לישון תחתיו. טוב, יש עוד דבר שכותב אותו הרב זוננפלד, אנחנו נסיים בזה. בספרה עם זוננפלד עליו השלום, יש לו שהוא צלמת חיים, הוא כותב חידוש שהנחת בגדים מרעשותיו, מתי זה גורם שכחה? דווקא אם רגיל בכך. כל יום יושן ככה. אבל אם זה פעם ב... לא קרה כלום. מאיפה הוא מוכיח את זה? הכהנים בבית המקדש. למה היה מותר להם לישון על הבגדים? מכיוון שמשמרות הכהונה זה פעם בשנה, שבוע בשנה, אז כיוון שזה אקראי בעלמא מותר. אבל גם סבא, גם רב חיים קניבסקי דוחים אותו. אומרים, דווקא לגבי זיתים, חז"ל נקטו, הרגיל בזיתים, אבל בשאר דברים, במניח כלה מרשותה, לא כתוב הרגיל, משמע שאפילו באקראי בעלמא אסור. אם כן, למה בית המקדש היינו נוהגים כוח? כבר תרצנו את זה מקודם, או שהיה חציצה, או שהקדושה הגנה. הכל פנים, צריך להיזהר בעניין הזה של שינה, או לשכב על גבי בגדים, גם באקראי בעלמא, שהדבר הזה אסור, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.